אז קודם כל ומעל הכל, אני אימא של עמית וטל. לפני הכל. אקזיביט A. חוץ מזה, אני מורה בתיכון, 15 שנה, לאנגלית. ומתווכת נדל"ן, וקצת מיחצנת מסיבות. וכל דבר שאני יכולה לעשות שהוא עדיין מכבד אותי ואת ילדיי, שיכניס לנו קצת כסף הביתה, אני שם. זה לא בית פלצני, ממי, זה בית של אהבה. כן, מחכים. תסתכלי פה, את רואה שיש שכנים? לא. כן. את רואה פה שיש שכנים? לא. את רואה פה שיש שכנים? כן, אבל יש להם ילדים קטנים, הם הולכים לישון מוקדם, והבריכה הזאת מוסתרת על ידי העץ. אז בלילה, אף אחד לא רואה אותך. וזה רק את והכוכבים. הנה, יש לך טיטי החתולה שם. קוקו לידי תמיד. קוקו, בוא. שלג, בואי. מה זה? חמוסה. שלג, את צריכה להתעורר. עושים עלייך סרט. שלג, בואי רגע. טוב, היא ישנה עכשיו. תכף היא תצא עוד חם לה. זה חמוסה, דווקנית. איפה הבת שלי? אני אסביר לך תכף. עושים סיפור שכזה על אמא שלך. 2.9, ואת אמרת להם, טוב, שאני כבר אמרה לכם 2.8, אז שיהיה 2.8. טוב, זה חדר השינה שלי. רוצה שאני אראה לך בבגדים? את המלא ארונות שלך? כן, טוב, הכל מבולגן, טוב? נצלח. סבבה. לראות את המחלה? כן. אוקיי. בטח. מחלה מספר 1. 1 2 3 4 מבקש נעליים. לא. זה רק נעלי קיץ פה. יש גם ארון לנעלי חורף? כן. נולדתי בבת ים, אבל אין לי מושג, בגיל 2.5 עברתי לראשון. אז כל ילדותי הייתה בראשון. אני אהיה סנדוויץ'. אוקיי. ולכן אני הכי מוצלחת במשפחה. לא רק בגלל זה, אבל גם. יש לי אחות גדולה ואח קטן. ואני, אח שלי הקטן היה קורא לנו אחיות גועל נפש. אנחנו שתינו קצת משוגעות, והוא חננה ונחמד. עכשיו, רציתי להיות וטרינרית, ואמרו לי שאני אלרגית לחיות. כן, ושאני לא אוכל להיות. אז אמרתי, טוב, אז אני אמורה לאנגלית, כי באנגלית אני טובה. היה לנו את בלה, שהייתה מורה לכלכלה, שהייתה מאוד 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 שמנה, ולא מאוד יפה, אבל היא הייתה... עדינה. מה? במילה עדינה. ממש עדינה. אבל היא הייתה אישה מדהימה. הייתה מזמינה אותנו לקפה וסיגרות אצלה בבית, והייתה פשוט אימא. ואני אמרתי לעצמי, יום אחד אני אהיה מורה ואני אהיה כזאת מורה. תשמעי, הייתי רקדנית בלהקה של הכוסיות של בית ספר, והייתי דוגמנית היחידה בראשון. אף אחד לא יודע את זה. אני כן. אז התקופה של התיכון היא לא תקופה, נגיד, מאוד טובה חברתית, אבל תמיד היה לי בן זוג, כאילו תמיד היה לי חבר, תמיד הם היו הרבה יותר גדולים ממני, היום קצת פחות. תראו, חברה שלי ואני באות להיכנס שלשום למועדון, סבבה? המאבטח עומד מולנו, רגע, אני צריכה להדגים, והיא אומרת לו בנימוס, היא אומרת לו, סליחה, החנות שלך פתוחה, אז הוא עושה לה, את צריכה משהו לפני שאני סוגר? אותנו זה מאוד הצחיק. ואז חבר טוב שלי אמר לי שהוא תמיד עונה, עסק מצליח לא סוגרים אף פעם. אז זהו. אז אני לא חושבת שהייתי מאוד... זה היה מצחיק, כי חשבו שאני מאוד מאוד מקובלת. חשבו שאני מאוד סנובית. והייתי מאוד עצובה ונטולת חברות. והיו שם כל מיני דברים סודיים, והיה לי מאוד מאוד כיף. ממש נהניתי מכל רגע. וכשכבר הייתי פזמניקית והייתי חוזרת כל יום הביתה, אז הברזתי בצהריים מהבסיס, ועצרתי טרמפים, והמפקד שלי עצר לי. ואז הוא אמר לי, מישהי הולכת להישאר פה היום.
אמרתי לו, אתה חייב למצוא לי עונש אחר, כי זה כאילו פרס בשבילי. ממש אהבתי להיות, ממש אהבתי כל דקה בבסיס. יש לך אנשים? והיה לי חבר בבסיס, וקראו לו המחבל, כי הוא יוצא עם הפצצה של ה... את האהבה ממש, כן. אבל הראשונה, ראשונה. אני הייתי בכיתה ב'. א', לא, היינו ב' וג' היינו חברים. מה עושה עכשיו? אתה תהיה בסרט. כן, הוא הכי אוהב להצטלם. הוא הכי לא ביישן. יום הוא הביא עוגה. את יודעת כמה פעמים מזמינים אותי לצ'ייסרים והברמנים יודעים ברגע שאני עושה להם ככה זה לשים לי מים? זה לא מצחיק. לוודקה ולמים, ולערק ולמים, יש אותו צבע. אז את רואה את הברמנים כזה, הברז פה של המים, הם מוזגים למי שמזמין אותי, הם עושים ככה, שמים לי ישר על הבר ועושים לי זה, הימני זה שלך. חברות שלי אמרו לי שאני נותנת את עצמי מאוד מהר, שאני בן אדם עם המון המון אהבה והמון נתינה, אז אני נותנת את זה גם לאנשים שלא ראויים לזה. אמרתי להם שזה לא משאב שמתקלה. כאילו, זה לא שאת אוהבת הרבה, אז זה נגמר. אז בעיניי זה רק מפעיל יותר את השריר של הלב. כשהבן שלי אומר לי, אמא תתבגרי כבר, אני אומרת לו חס וחלילה. והסברתי לו פעם שאם התחלתי לגדל את עצמי מחדש בגיל 21, אמרתי לו, תעשה חישוב של מתמטיקה פשוטה, אני בת 39 פחות 21, אני מפגרת בת 18. אני חושבת שבן אדם עובר חיים קשים, אז יש את המשפט הבנאלי של מה שלא הורג מחשל. אז אני לקחתי את מה שלא הורג מחשל, סיימתי את זה, ואז עברתי לעוד מדרגה, ואז עברתי לעוד מדרגה. איזה מדרגה? יש באנגלית משפט from ashes to ashes, מעפר לעפר. לקחתי את זה from diapers to diapers. אמרתי, מטיטולים לטיטולים. אמרתי, כולנו יוצאים לעולם משתינים ומחרבנים על עצמנו. רובנו יוצאים מהעולם משתינים ומחרבנים על עצמנו. צריך להיות פאקינג מטומטם בשביל לא לעשות הכי טוב וכיף ונעים שאפשר בדרך. עברתי 6 תקיפות מיניות מגיל 6 עד גיל 18, עברתי אונס בגיל 19. ואז היה שקט, ואז בגיל 19 עברתי אונס בצבא. זהו. למה עזבת הבית בעצם? לא יכולתי לספר להורים שלי. לא יכולתי לעמוד מול אבא שלי. הם יודעים על זה? והתאהבתי כאילו מעל האוזניים. וחזרתי הביתה, והדבר הראשון שעשיתי זה כתבתי. מזל שלקחתי סוודר לרכבת. ידעתי שהעייפות והעצבות יכריעו וארד מקור. וכך היה. ישבתי בקרון לבדי בדרך חזרה. מצאתי ספסל ריק מאנשים וסובבים ובכיתי בשקט. אבל רבות. הייתי אמיצה לפני. 3 שבועות של שכרון חושים בלבד, ואני הולכת שוב לבד למקומות הגבוהים שלי. I'm not bad. I'm just drawn that way. הרבה יותר קשה לתלות כביסה בלי להסתכל על כל הזמן שמאלה ולראות אם הוא מגיע אליי כבר. הרבה יותר קשה להתלבש בחדר, לבחור בגדים שאני רגילה לבחור עבורו בגדים סקסיים, שאני יודעת שהוא יאהב. הרבה יותר קשה להיכנס למקלחת מבלי שהוא מצטרף. הרבה יותר קשה להירדם בלילה. אני אישה מורגלת בלישון לבד, הרבה יותר קשה לצאת לבלות. אחרי שהרגשתי כל כך בטוחה וסוף סוף אהובה, הרבה יותר קשה. בשביל שתהיה דמות נערצת, את צריכה להסתכל על מישהו ולהגיד, אני רוצה להיות זה. אין לי. אני רוצה להיות זה. כאילו, זהו. Just shoot for the stars. If it feels right, then aim for my heart. If you feel like and take me away, make it okay. Swear I'll behave. We wanted control, so we waited. I put on a show. Now I make it. You say I'm a kid.
My ego is big, I don't give a shit, and it goes like